פרשת השבוע, פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע. וילך חרנה. אומר רש"י, ויצא, לא היה צריך לכתוב, אלא וילך יעקב חרנה. ולמה לא הזכיר יציאתו? אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם, שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא משם, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. כשיעקב אבינו יצא, פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. תדע לך, כל היופי של המקום זה בזמן שיעקב אבינו היה שם. שואל בספר תורת ברנש, למה רק יעקב יצא? אברהם אבינו לא הלך? ויצא אברהם, אברהם הלך וילך לך מארצך, יצא ברוך כסדין ללכת ארץ הכנען. יצחק לא יצא, הלך לגרר, לא כתוב ויצא יצחק מחברון או מבאר שבע. אולי במקום, למה לא כתוב? לא, יש כתוב לך אגב, זה לא אומר שזה שם. למה לא כתוב ויצא? אז הוא אומר, והרב צדקה מביא את זה בשם, מביא את זה בשם הרב, אחד מהרבנים שלי בישיבה גדולה, הרב קופשיץ. הוא אמר שאברהם ויצחק, הם עוד היו, ראינו שהם היו מעורים עם הבריות. הם היו, היה להם שיג ושיח. כשבן אדם כזה כמו אברהם אבינו, שהוא יוצא מהמקום, אז זה פשוט שזה עושה רושם. כולם הרגישו שם, אברהם יצא, יצחק יצא. אתה מרגיש, משהו פה יצא. אתה מרגיש מה, כמה חסר. יעקב, איש תם יושב אוהלים. אין לו עסק בכלל עם האנשים. כל הזמן יושב ולומד. הייתי חושב שכשיעקב יצא, לא מזיז לאף אחד. כשהוא היה פה, אף אחד לא הרגיש אותו. כשהוא יצא, אף אחד לא מרגיש. בא הפסוק ואומר, לא, תדע לך, ויצא יעקב. גם אחד כזה שהוא יושב ולומד, ונראה לך שבכלל לא מורגש כשהוא יצא, תדע לך, כל זמן שהוא נמצא, הוא הודה והוא זיווה והוא הדרה. אבל כשהוא יוצא, זהו, פנה זיווה, פנה הודה, פנה הודה. עדיין קיים יצחק, מה? אף על פי כן. תראו איזה חשבון יפה שעד שלך הקדוש אומר. הוא אומר ככה. למה כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרן? תכתוב, ויצא יעקב לחרן. רש"י אומר, וילך חרנה, יצא ללכת לחרן. לא, יצא ללכת לחרן. גם אומרים שכשיעקב יצא, אז הוא יצא קודם כל ללכת להציל את עצמו. מעשיו, שעשיו לא ירדוף אחריו. איפה הוא ילך? אם הוא ילך עכשיו ישר לחרן, הרי עשיו יכול לרדוף אחריו. כי בסוף הפרשה הקודמת, עשיו שמע שיצחק אומר ליעקב, קום לך פדי נערם, בית הבתואל, ואימך, ייקח לך משם אישה. אז עשיו ירדוף אחריו. אז יעקב הלך לבית שם ועבר, ישב ולמד 14 שנה, וככה הוא הציל את עצמו. בלימוד הזה שהוא למד 14 שנה, עשיו עכשיו הרי לא יודע מתי הוא יצא. זה סתם בדרך אגב, רואים מכאן שבמשך 14 שנה עשיו לא הגיע פעם אחת לבית המדרש. כי אם הוא היה מגיע פעם אחת ב-14 שנה, אז הוא יתפוס שם את יעקב. הוא לא צריך לשלוח את אליפז אחרי יעקב. אבל פעם הוא, אפילו פעם ב-14 שנה הוא לא מגיע. אפילו בתפילת נעילה ביום כיפור הוא לא היה מגיע לבית המדרש. זה סתם במאמר המוסגר. אבל יעקב היה צריך להציל את עצמו. אז הוא הלך לבית שם ועבר. אז קודם כל, ויצא יעקב מבאר שבע. אחרי 14 שנה, וילך חרנה. לכן הפסוק אומר, ויצא יעקב מבאר שבע, ישת נח. לך לישון. וילך חרנה, זה עוד אחרי 14 שנה. זאת אומרת, הפסוק פה מדבר על תקופה ארוכה מאוד. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. זה 20 שנה. אבל, האנשך הקדוש אומר עוד דבר. הוא אומר, תראה, בסוף הפרשה הקודמת, ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצווהו ויאמר לו. מה יצחק מצווה את יעקב? שני דברים. לא תיקח אישה מבנות כנען, זה דבר אחד. דבר שני, קום לך פדי נערם. שני ציוויים.
דבר ראשון, מפה אתה לא לוקח אישה. דבר שני, יש עוד נשים בבית של לבן, לך תיקח לך משם אישה. עשיו ידע מזה או לא ידע? ויער עשיו כי ברך יצחק את יעקב, ושילח אותו פדן הארם לקחת לו משם אישה בברכו אותו, ויצר עליו למור, לא תיקח אישה מבנות כנען. אז עשיו ידע, את שני הדברים האלה עשיו ידע. עשיו ידע שיעקב הולך לחרן, לקחת משם אישה. ועשיו ידע שאבא שלו ציווה לא לקחת אישה מבנות כנען. מה עשיו עשה? וירא עשיו כי רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, וילך עשיו אל ישמעאל לקח את מחלת. הוא כאילו נטרל את עצמו מציווי אחד שאבא שלו אמר. את הציווי הזה שאבא שלו אמר ללכת לחרן לקחת משם אישה, זה לא מעניין אותו. את זה הוא לא, זה שם בצד. מה הוא כן עושה? הוא יודע, בנות כנען בעיני יצחק אביו לא טובות. אז הוא הולך לקחת את מחלת. אבל הוא לא גירש את המכשפות שהיו לו בבית שלו, אלא ישיר אותם. ועל נשב לו לאישה, זה הטיפשות שלו. הרי יצחק שנא אותם, נכון? אמר לך לא לקחת. הוא יתאר אותם. אלה בטלות ברוב, ייקח אחרות. זה שביטוח לאומי הוא עושה. מי גרם, אומר האנשך הקדוש, מי גרם ליעקב שעשיו פתאום הוא שוכח ממה שיצחק אמר לזה? הרי עשיו שונא את יעקב, רוצה להרוג אותו. אומרים לך בדיוק איפה יעקב הולך, נותנים לך מפה מדויקת. יעקב הולך עכשיו לחרן. אתה שמעת שיצחק אומר לו קום לך פדן הארם, נו אתה רוצה להרוג אותו? לך תרדוף אחריו לפדן הארם, תהרוג אותו. מה? הוא לא אומר, מי יגיד לו את זה? מי יגיד לו את זה? באותו מקום, אבל כשהוא הלך, למה הוא שלח את אליפז? רצה להרוג אותו. לא באותו מקום, יצחק לא ידע. אומר האנשך הקדוש, הקדוש ברוך הוא עשה נס עם יעקב, עשה איתו חסד, והוא השכיח מעשיו. ככה הקדוש ברוך הוא עיוור לו את העיניים. שהעשיו לא התייחס לציווי השני של יצחק שאמר לו קום לך פדן הארם, אלא רק לציווי של רעות בנות כנען. באיזה כוח הקדוש ברוך הוא השכיח מעשיו את הדבר הזה? בכוח של המצווה שיעקב מיד שמע ליצחק. יצחק אומר ליעקב קום לך פדן הארם, יעקב וישמע יעקב אל אביו וילך פדן הארם. הוא אומר, בכוח הציווי הזה, שיעקב עשה מצווה, כשבן אדם עושה מצווה, חונה מלאך השם סביב לרעיו ויחלצו. זהו, בן אדם עשה מצווה, המצווה שומרת עליו. שמעת בקול אבא שלך, אתה רוצה עכשיו ללכת לחרן? הקדוש ברוך הוא יעשה כבר עם השכל של עשיו, יעבר לו את העיניים, הוא רק רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, הוא לא ירדוף אחריך לחרן. הוא אומר, זה מה שהפסוק אומר, ויצא יעקב מבאר שבע. הוא יצא מבאר שבע, אבל איך הוא יצא? איך עשיו לא רדף אחריו? אומר, אתה יודע איך זה קרה? כי וילך חרן. יעקב אמר, אני הולך לחרן. הוא מקיים עכשיו מצוות כיבוד אב, המצווה שומרת עליו. והוא אומר, תראו דבר פלא, כתוב בפרשת השבוע, ועיני לאה רכות. לאה הייתה בוכה. למה? הגמרא אומרת במסכת ברכות, במסכת בבא בתרא, ורש"י מביא את זה. לאה הייתה יושבת על פרשת דרכים, הרי הייתה שומעת שהיו אומרים שתי בנות ללבן, לאה ורחל, שני בנים לרבקה, עשיו ויעקב, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. הייתה יושבת על פרשת דרכים בצומת ושואלת, תגידו לי, הגדול מה טיבו? מה, איך הוא? אמרו לזה, רשע גדול, מלסתם את הבריאות, שודד, מושחת, רע מעללים. היא אומרת, מה? הוא ייפול את... אני צריכה להיות קלה שלו. הייתה בוכה, בוכה, בוכה. ועיני לאה רכות, כבר נשרו לה הריסים שלה. ככה, קרא את הפנים שלה כמו סבתא. בראש היא בוכה כל הזמן, ועיני לאה רכות. יש עוד שני פסוקים שכתוב, ועיני. ועיני ישראל כבדו, מי זוכה, בפרשת ויחי, וכתוב, ועיני רשעים תכלנה.
אומר האנשך הקדוש, תראה, ועיני לאה רכות. לאה הייתה מתפללת על שני דברים. דבר אחד, היא לא רצתה להתחתן עם המשחת הזה, עם עשיו, לא רצתה להתחתן איתו. דבר שני, טוב, סור מרע, אבל אני רוצה לעשה טוב, ואני רוצה להתחתן גם עם יעקב. הוא אומר, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא עשה ככה, נתן בדעתו של יעקב, וגם פרשת השבוע, יעקב, אם באמת היה רוצה לבדוק את לאה, אם זה לאה או רחל, בליל החופה, עם עוד כמה משפטים, היה יכול לדעת שזה לאה ולא רחל. היה אומר לה, את זוכרת שאני גלגלתי את האבן שם בבאר, ויגל יעקב את האבן, שבאת עם העדרים? אומרת לו, לא זוכרת, מתי זה? תגידי לך מה יש לי, יש לך אלצהיימר, את לא זוכרת מה שהיה? אני כמו איזה פקק גלגלתי את האבן. לא, אז את לאה, תביאי איזה... תביאו פנסים, תביאו אבוקה, מסתכל על הפנים שלה, זה לאה, זה לא רחל. הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה, שיעקב לא יבדוק אותה ככה דקטים. אמר לה את הסימנים, אמרה לו את הסימנים, יש אומרים בכלל שרחל אמרה את הסימנים במקומה, והוא לא שם לב, ויהי בבוקר והנה היא לאה. איך זה קרה? הוא אומר, ועיני לאה רכות, לאה התפללה, לאה בכתה. בכוח של הבחיות של לאה, ועיני לאה רכות, אז היא גרמה שני דברים. דבר אחד, ועיני ישראל כבדו ליעקב אבינו. הוא לא בדק טוב, לא בדק, הכניסו לו את לאה. והדבר השני, ועיני רשעים תכלנה. עשיו לא שמע למה שיצחק אמר ללכת לפדן ארם. עשיו שמע רק למה שאבא שלו אמר, אל תיקח מבנות כנען. אם עשיו היה שומע מיד והיה הולך לפדן ארם, היו אומרים, הגדולה לגדול, לבן היה נותן את לאה, היה נותן לעשיו. עיני לאה רכות, תראו מה זה כוח של תפילה. ועיני לאה רכות, לאה הייתה מתפללת, זכתה. ועיני ישראל כבדו, יעקב לא בדק, וזכתה שהיא לא נפלה בחלקו של... לפני חודש היה הילולה של רחל אמנו. פרסמו איזה עלון באשדוד על הכוח של התפילה מי שמתפלל בקבר רחל. היה שם סיפור ממש מדהים. יש יהודי, הבן של האדמו"ר מתולדות אהרון, רבי יואל קאן, הוא, ככה סיפרו שמה, אחרי החתונה שלו, עברו 10 שנים, לא נולדו לו ילדים. אז כבר התחילו בחסידות לפרסם את השם שלו, להתפלל עבור יואל יצחק, נראה לי, לא זוכר את השם. עברו 20 שנה, הוא הסתובב אצל כל האדמו"רים, אין לו ילדים, לפרשת השבוע, אבל עם בנים, ואמא היא? בטח, לא אחי. אין ילדים. אחרי 20 שנה אין ילדים. 25 שנה עברו אין ילדים. 30 שנה עברו אין ילדים. טוב, כבר אנשים אומרים, כנראה, מי יעמוד בסוד השם? יש אנשים שאנחנו לא יודעים מה התיקון שלהם, ככה השם קבע. אמרו לו, לך תתפלל בקבר רחל. הוא במשך שנה שלמה, לא יודע מה עשה בשבתות וחגים, היה מתפלל בקבר רחל, שפר דמעות כמיים. עברה שנה, עדיין אין ילדים. הלך להתפלל עוד שנה, שנה שלמה, רצוף, בקבר רחל, מתפלל, קרע שערי שמיים, רחל, את יודעת מה זה להיות בלי ילדים. אחרי 33 שנה וחודשיים, נולדו לו תאומות. תראו מה זה ועיני לאה רכות, תראו מה הכוח של תפילה. לא רק הכוח של התפילה, הכוח שלא להתייאש בשום מצב. לא להתייאש. גם אם יעבור, מה שיעבור, 33 שנה יעברו, לא מעניין אותי כלום, אני הולך ומתפלל, אני דופק עד שיפתחי. היה בירושלים חכם שמואל דרזי, עליו השלום. חכם שמואל דרזי היה מהמקובלים, עלה מבגדד, עלה מהעיראק, הוא נפטר 3 שבועות בערך לפני הרב כדורי. גם היה מקובל גדול. הוא סיפר, פעם אחת הבן שלו סיפר את זה לרב אלישיב. הרב אלישיב בא לנחם את הבן שלו בשבעה, כשהוא ישב על אבא שלו, אז הבן של הרב דרזי סיפר את זה לרב אלישיב. אז הוא אמר לו שאבא שלו היה לו מנהג קבוע, הרב דרזי היה לו מנהג קבוע כל יום להתפלל ותיקין בכותל. אני זוכר, כשאני הייתי בישיבה, פורת יוסף,
הייתי רואה אותו. בפרט בימי שישי היה יוצא הרבה שנים מתפללים בנצח הבא, הוא היה מתפלל בפנים. היה לו מניין שלו, היה מתחיל מוקדם, עמידה עומדים ביחד עם כולם בשעה של הנץ, אבל הוא מסיים אחרי. תמיד, בגלל שהם מכוונים להם את הכוונות שלהם, עד עמידה, תמיד אני זוכר, הייתי שואל את אחי, היה אומר לי, אתה יכול להתפלל עם העמדה הזה עד עמידה. בעמידה תחפש מניין אחר, אל תישאר שם, אבל אחר כך אתה תצטרך להתקע. שבת אחת, היה שבת חופית, ירושלמית, שבת ככה קרה וגשומה. הרב דר זיקן בעלות השחר, התלבש, היה לובש בשבת, היה לובש לבן. הוא רוצה ללכת לכותל. אבא שלו שואל אותו, אבא, למה אתה הולך? אתה אדם מבוגר, קר, חורף. אז הוא אמר לו, תגיד לי, מה הילד עושה, אם יש ילד ככה, ילד גדול, שאבא שלו הוציא אותו החוצה וסגר את הדלת, מה הילד יעשה? הוא ידפוק. ואם אבא שלו לא פותח, מה זה לא? הוא ידפוק עד שהוא יפתח. הוא אומר לו, אני דופק עד שהשם יפתח, אני לא מבטל, לא מעניין אותי, קר, חם, שבת, יום חול, אני הולך, אני לא יוותר עד שהשם יפתח. זה היה האמונה, זה שבן אדם לא יתייאש ולהתפלל. אין מצב שבן אדם יתייאש, תלך לדפוק עד שיפתחו. תראו מה זה כוח של מצווה. היה לפני כמה שבועות, היה את הפטירה של הרב צדקה, חמיד הצדקה. חמיד הצדקה סיפר שהוא היה צעיר, אולי ילד. הוא אומר שבת אחת, הוא ראה, זה היה בשנת תרפת, שהיה את הפרעות בחברון, השם ישמור. הוא אומר שבת אחת, הוא ראה את הרב, רבי רחמים פרנקו, היה אב בדין בחברון. הוא ראה אותו בשבת, מגיע עם רכב, רכב צבאי של האנגלים, ויורד שם, ליד הבית, מגיע אצלם לבית, לבית של אבא שלו, רבי שאול צדקה. אז הוא סיפר מעשה שהיה ככה היה. הוא אומר שככה הרב סיפר. שבת ההיא הייתה שבת פרעות בחברון, הערבים השתוללו. הרב, הרב פרנקו, הוא היה דרכו שהיה קם בשבת בבוקר בנץ, מתפלל, אחרי התפילה מגיע לבית, לומד, עד שהרבנית תקום, תתפלל, תכין את הסעודה, הוא לבינתיים לומד את הלימודים שלו, לומד. שבת ההיא, עזר לבית אחרי התפילה, יושב לומד, ודאום הוא שומע צעקות, היה גר בקומה למעלה, הלך לחלון, ראה את המוסלמים שם, עם השמם, משתוללים. מהר קם, העיר את אשתו הרבנית, אמר לה, תשמעי, יש פה פיקוח נפש. מה קרה? אמר לה, תשמעי, ראיתי שאת השכנה למטה, שם ישמור, שחטו אותה, שרפו את הראש שלה על פרימוס. אמר להם, עוד מעט יעלו למעלה. אמר לו, טוב, מה נעשה? אמר לה, בואי נעשה מצווה. לפני שהשם ישמור, זה העניין של דקות, בואי נעשה מצווה. אמר לו, טוב, איזה מצווה? אמר לה, בואי נעשה מצווה, צעודה שנייה. סעודת היום, לפני ש... אתם שומעים, לפני שבן אדם הולך במיטה משונה, לא יודע מה, ברגעים האחרונים שלו הוא חושב איך לעשות מצווה, מצוות סעודה שנייה, סעודה שנייה של שבת כנגד אברהם אבינו. הוא אומר לטול ידיים, מקלים ידיים, אוכלו כזית לחם, פותח להם את הדלת, איזה קצין אנגלי, אומר להם, יש פה פרעות, תרדו מהר, אני אומר לשני חיילים שילרו אתכם, שיקחו אתכם מהר לירושלים. לקחו אותם לירושלים, כוח נפש, אין מה לעשות, חייבים. נסעו לירושלים, הגיעו לירושלים, שואלים אותו, תגיד לי, את מי אתה מכיר פה? על מי ננחית אותך פה עכשיו, לירושלים, איפה? אמר להם, אני מכיר את הרב שאול צדקה, תורידו אותי שם, זה אבא של רבי יהודה צדקה. תורידו אותי שם. הוא יורד שם עם הרבנים. שואל אותו, מה אתה עושה פה? מי חברון, קפצה לך הדרך? אמר לו, קודם כל תביא לי כזית לחם וברכת המזון, שלא יעבור לי שעה וחומש. אני צריך לברך ברכת המזון. אחרי זה אני אספר לך. ברך ברכת המזון, סיפר לו, השם ישמור מה שקרה שם. הנס הגדול היה במוצאי שבת, שאז הם שמעו שהאנגלים ישבו בחיבוק ידיים, והם לא עשו כלום עם מה שהפרעות האלה של יימח שמם וזכרם. אבל זה מצווה שאדם עושה. בן אדם שלא חושב כלום לפני שהוא הולך למות, רק איך לקיים מצווה, תדע לך, המצווה תשמור עליך. בן אדם עושה מצווה, הוא מוריד שפע. הוא מוריד שפע. השפע נמצא.
יש פעמים שהשפע הוא מתגלה מיד, יש פעמים שהשפע יש עוד זמן הוא מתגלה, אבל אין, בלי שום ספק, כל מצווה שאדם עושה זה שפע שבן אדם הוריד, וזה רק שהקדוש אומר. מה גרם לעשיו שהוא לא שמע את מה שיצחק אמר ללכת לפדן ארם? המצווה הזאת היא שיעקב אמר, אני הולך לחרז, לא שואל שאלות, אבא אמר ללכת, אני הולך. הקדוש ברוך הוא כבר יסדר את הדברים, הקדוש ברוך הוא סיווה וגלגל ושמר עליו. השם יעזרנו על דבר כבוד שמר, ברוך ה' לעולם.